בואו נדבר על מושג המשתנה. נתחיל בסיפור. אני מעוניינת ליצור משחק לפלאפון. על מנת לעודד אנשים לשחק במשחק שלי, אני יוצרת חנות הפתעות. כל הנקודות שצוברים במשחק מוכפלות פי 2 לצורך קנייה בחנות. מי שצבר 50 נקודות יוכל לקנות בחנות בשווי של 100 נקודות. מי שצבר 100 נקודות יוכל לקנות בשווי של 200 נקודות, וכן הלאה. האם יש לי תרגיל אחד המייצג את מספר נקודות הקנייה שיש לכל אחד מהמשתתפים במשחק? לא, כי כל משתתף צבר מספר אחר של נקודות. 2 כפול מספר הנקודות שווה לערך הקנייה, כאשר מספר הנקודות משתנה בין שחקן לשחקן. זהו בעצם מושג המשתנה. מייצגים משתנה באמצעות אות לועזית קטנה המייצגת ערך מספרי. על מנת לייצג את מספר נקודות הקנייה שיש לכל אחד מהשחקנים, אני מסמנת ב-X במשתנה את מספר הנקודות שכל שחקן צבר. התרגיל המתאים למספר נקודות הקנייה יהיה 2 כפול X. שחקן הצבר 20 נקודות משחק יקבל 40 נקודות קנייה. שחקן הצבר 70 נקודות משחק יקבל 140 נקודות קנייה. שחקן הצבר 200 נקודות משחק יקבל 400 נקודות קנייה. נקודות הקנייה משתנות בהתאם לנקודות המשחק שצברתם. בואו נראה דוגמה נוספת. נסתכל על התרגיל 2 ועוד y. y הוא המשתנה שלי, כלומר הוא מייצג ערך מספרי. כאשר y מקבל את הערך המספרי 12, התרגיל שלי הוא 2 ועוד 12 וזה שווה ל-14. כאשר במקום y נציב את המספר 19, תוצאת התרגיל תהיה 21. כאשר במקום y נציב את המספר 30, תוצאת התרגיל תהיה 32. לא תמיד אני יודעת מה המספר שאני רוצה להציב במקום המשתנה. במקרה הזה אני נשארת עם הביטוי 2 ועוד y. y נשאר y, לא מקבל ערך מספרי, וכאשר אני אדע מה הערך המספרי שלו, אני אוכל להציב במקומו את המספר. בואו נסכם. ראינו שמייצגים משתנה באמצעות אות לועזית קטנה. ראינו שמשתנה יכול לייצג כל ערך מספרי. כאשר המשתנה מקבל ערך מספרי, אז אני יכולה לחשב את תוצאת התרגיל.